הרגת אותו? כן. טוב. תלך על המצלמות. אין לו מפתח. אין לו מפתח? לא. טוב. אל תיגע בפלנקס, אוקיי? הדריל במקום לא טוב. אוקיי, אני רואה שומר אחד בכניסה הראשית. שומר אחד כניסה מאיפה שאתה נכנסת. מדרגות. לא יודע. יש שם מישהו צד ימין. כן, אני יודע. מפתח. זהו, הסקתי. תוריד אותו. ככה ואתה את הבאדי בג שלו אחרי תעשו אותם. כן, אני יודע, אני יודע. Leave your message at the beep. Beep. No kidding. It's me, Steve. It's all fine. Cool. תיקח את הבאדי בג גם. וואי, יש לי לג. יש לי לג אחד מטורף, אוקיי. טוב. הדריל ליד הטלרים, אוקיי? חייבים למצוא את הדלת של הטלרים, שפתוחה, נכון, זוכר? כן, כשאנחנו מוצאים את הדלת, אנחנו עובדים את הטלרים אוטומטית. לא חייב להיות קשה לחלס. המצלמות, אנחנו כבר, אנחנו בסדר. שומר, כניסה אחורית, שומר, כניסה אחורית! בא, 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 תוריד אותו! תוריד אותו, אתה. רגע, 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 כניסה אחורית. כן, יפה. שמור עליי. אוקיי, אתה תעשה את הביט? כן, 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 כן. בוא תיקח את הגופה שלך שאני אגיד לך. אני יודע מתי לקח את הגופה. טוב, יש לנו עוד שני שומרים. תביא. מה תביא? אתה אמר... בוא נחכה רק בודי בג. קח את הבודי בג. זה ארקן. פאק! מה? טוב, רגע, אל תדאג עליו, אל תדאג עליו. תיקח אותו, תחביא. יש לי רעיון, אני כבר בא. יש לך רעיון, כפר. מה? או, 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 או! אני בא, אני בא, אני בא. לא, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני פשוט... הכל בסדר. אני פשוט הייתי קצת... הכל בסדר. אני אקח אותו. אוקיי. וואי, וואי, וואי. זהו? כן. טוב, יפה. תבדוק דקה את המקום הזה, יש שם סיביליאנס? לא, אבל יש בצד של החלונות, הוא לא יכול לראות את זה. איזה עקום, יריתי בו ברגל, וזה לא הרג אותו. זהו, כל השוטרים מתו? כן. אז טוב, עכשיו תקשיב, אני הולך על הפייג'רים. תביא את הבדרים. אני הולך על הטלרים. רגע, רגע, תביא את הבדרים. להרוג את כולם או שלעשות להם כף? להרוג, להרוג. לא, כף, כף. אתה תעשה כף, אני ארוג, אוקיי? מוכן. רגע, רגע, יש לי לאג קטן. טוב, שלוש. שים ECM ג'מר קודם. כשאני שם ECM ג'מר, אנחנו ישר רצים. אתה הולך על האנשים שבחוץ, ואני הולך על הטלרים. אוקיי? אני הולך על הטלרים. Don't move.
טוב, כל בסדר, תעשה להם זה, קאפים. אין לך קאפס? לא, אז עשיתי לכולם. כן. תיקח את כל הגופות. אוי שיט. מה קרה? הייתי צריך להרוג כמה סביליאן. כן, סתם דפק כבר. זהו, הצלחנו. רגע, איפה הדריל? בוא, עדיין שם. טוב, תשמור את בחוץ בבקשה. חכה, אני מעביר את כולם שלא יראו אותם. תעבור, תעבור לבחוץ. מה זה בחוץ? לחוץ, החוץ. וואי וואי וואי, יש לי לאגים. זהו, אני אצטרך להפסיק. אבירן. טוב, לא, לא, לא. טוב, אני לא צריך להפסיק, למזל לי. תעביר את כולם. אני מקווה, כי יש לי דרופים. טוב, יאללה, אני מפסיק. זה היה, זה היה הרבה. זה הכל. זה הכל. אני רוצה לדופות, יש לי זמן. לא, לא.